כפי שהבטחתי לכם, בכל שיעור אנחנו נתחיל את השיעור בקריאה של שירים, פרי עטו של משורר צעיר. עכשיו, לפני שאני אציג אותו, אני אקרא אל הקתדרה ליואב איתמר, שהוא משורר ועורך ומתרגם ומחזאי צעיר, כך שנוכל לשאול את עידו נתניהו ולהחכים. יואב איתמר, בבקשה. שם. עכשיו נקרא אל הבמה את רון דהן, סופר ומשורר, הוא יקרא שירים פרי עטו. רון דהן, בבקשה. אהלן. טוב, כמו שאמרו, משורר צעיר, מה שזה לא אומר. אני אקריא לכם ככה קצת שירה מספר, ספר שירה האחרון שלי שיצא, שמו עקרונות הגן. הוא מורכב בעצם משני מחזורים של שירים. אחד נקרא, לפי השם של הספר, עקרונות הגן. השני קוראים בייבי רוק אנד רול. אני אקרא מתוך המחזור הראשון של עקרונות הגן, ומכיוון שאין כותרות, אז אני פשוט אקרא את זה ברצף, ואתם תגללו לכם בפייסבוק וכולי, ושימו אוזן. אוי, זה מדהים הקטע עם המחשבים, אה? ממש. פעם ראשונה שאני רואה את זה, את כל המחשבים. עקרונות הגן. ככה בסדר? בוא אל הגן, אל תכבה את האש. הגן אינו קדוש. קדושים נימי העלי הדקים, קדושה רכינת הגיבול אל הקרקע, קדוש האבקן השמות, קדוש השורש. המעמיק בחשכת האפר, נע לקראת אור שקרן, כמו בלויי הסחבות של הלילה, רקיע לפני שחר. מישהו נכנס לגן בדרך הכי מנחמת שהוא מכיר, דרך השער. אתה מתיישב בגן והוא מקפל את כנפיו למולך. אתה ממתין כי כך לימדו אותך והוא מהדק אותן לגופו. קצות אצבעותיך בוערים, לאן תוליך את האש? אני מפזר עלים יבשים על האדמה הרכה, ולפתע נעלם בי הרצון להוכיח שיש למרות הכל. העץ שאת גידל פצעיו אני אוסף, דורש שיהיה יותר ברור. סוף כל סוף יש בך רצון. הגן הוא סך כל התנועות הסמויות שעושה תולעת במסעה לאורך דופן עליה דפנה. הנה הניסיון לא להיות תולעת, הנה הכישלון הבהיר, הנה פעימות הלב. תאמר לי אתה, בתוך הגן, היכן לעמוד? כבר שכבתי ערום בין הסרפדים, ירקתי על הקרובים, קיללתי את התאנים והשתנתי על פריחת הרוזמרין, עכשיו תאמר לי בבקשה היכן לעמוד. אל תשלח מלאך, אני לא מבין על מה הם מדברים, אל תבעיר סנה, אל תקדש את השקט, עוד מעט תבכי הילד של השכנה, בתוך הגן היכן לעמוד. ושפוך עליי גלונים של אור, מתחים של חסד, שישרף הגן. שלא מעיד על דבר מלבד האסתר. לילה נדלק על הגן, צרצר מחכך ידיו, הרוח מדפדפת בספר על ספסל צפרדיה מקפצת. אל תאמרו שהעשב שר, אל תהללו את אשכולות הגפן, אל תצפו לגשם. בכל יש פגם, ובכל פגם תמון הסיכוי לתיקון העולם. ענן כהה מכסה את הגן, וקרני השמש נוסעות בו ונשפחות מכל צדדיו.
אני חושב, הגן רוצה לישון, אני חושב, הרוח היא שמיכה דקה. אתה עוקר את העשב ובוכה, על הפצע בלשון שאינו מגליד, על הכלב השחור הקשור לעמוד, על הפרנסה העלובה. אתה חושב, ייתכן כי שיח בזיליקום ישנה את כל התמונה, אבל זו לא העונה. לך, שחרר את הכלב השחור. וכל הזמן יש אישה שמצילה את חיי. היא כותפת לימונים באסתר ומציעה גוף בתוך גוף. אין לתאר כמה אני אוהב אותה. אני מפריד את חלקי הגן כמו ילד הפותר בעיה בחשבון, כלומר בלית ברירה. הנה חלקת פרחי העונה. הנה חלקת תסבי הטיבול. הנה חלקת העציץ הבודד. להפריד את הגן מהגן זה מעשה שובר לב. רק לנשמת העשב יש כניסה לכל חלקיו. רק העשב יודע, אין גבול בגן. הכל הפקר, מופקר, ממולא בפתיתי קלקר. הכל, הכל, הכל חומר לקומדיה. גם הגן יודע, לא ניתן לאלף את האש שחורכת את אישוניו ומעקרת את האדמה עד כלות מה שיכול היה לכאוב. קורה שאתה רוצה לומר מילה אחת ויוצא לך גן שלם. בסדר, לא התכוונת. גם מיתרי הגיטרה יוצאים מכיוון ללא סיבה. ובכל זאת, גן שלם. הבט בו עכשיו בכל עיניך. הוא כבר לא שכה. בשר הפרי איננו בשרך. דם העצים איננו דמך. צמאונו של הגן, צמאונך. עקבות, עקבות, עקבות חרישיים בגן. של הכלב השחור. של התולעת במסעה. של האישה שמצילה את חיי. שלך. של האב שעוד אהיה. של האלוהים שיכולתי לאהוב. של הגנן שאינני. תודה רבה לכם. תודה. תודה לרון דהן. ועכשיו עידו נתניהו, בבקשה. כולם שומעים אותי? טוב, שם ההרצאה שלי זה המחזה כאורגניזם חי. כשהתחלתי לכתוב מחזות לפני איזה 8 שנים, לא חשבתי במונחים כאלה. עד אז כתבתי סיפורים קצרים, רומן, ז'אנרים אחרים. ואם אני מנסה להיזכר, אני חושב שהסברתי, סברתי לעצמי שכתיבת מחזות דומה לכתיבה אחרת שלי, רק שבדיאלוגים בלבד. כשהצגה תעלה, הסכנים יאמרו את המילים שלי על הבמה, תהיה כמובן תפורה ואולי מוזיקה, וזהו זה, פחות או יותר. ייתכן שהראייה הפשטנית משהו שלי הייתה קשורה לעובדה שנהגתי במשך שנים לקרוא מחזות יותר מאשר לראות אותם. מצאתי בזה עניין וסיפוק, וכמו בקריאת ספר, דמיינתי בני רוחי, באופן פלסטי, את מה שקראתי על הדף. לא שהתעלמתי מכך שלמחזה, כשהוא מוצג, יכולה להיות השפעה ייחודית על הצופה. להפך. בגלל זה גם רציתי שמה שאני כותב יעלה על הבמה. אבל לא השגתי את עצמי בשאלה ממה נובעת ההשפעה הייחודית הזו. כל יצירת אומנות חיה חיים משל עצמה אצל מי שצורך אותה. תגידו לי אם אתם לא שומעים. אתם שמעתם עד עכשיו? כן, יפה, אוקיי. ההקלטה... מה? קרב את המיקרופון, אז אני לא יכול לקרוא מה שאני כותב, אבל בסדר. אין, נכון. אין, זה נכון, אוקיי. העיקר זה הקלטה. בכל אופן, כל יצירת אומנות חיה חיים משל עצמה אצל מי שצורך אותה. הצופה, הקורא, השומע, והתגובות שלו
הרגשיות, האינטלקטואליות, מצטרפות יחד לכלל האינטרפרטציה שלו. באשר לנושא של האינטרפרטציה, כדאי לומר כאן משהו על הגישה הפוסט-מודרנית השלטת. בתחום הספרות זו גישה אקדמית שמעבירה את מרכז הכובד מן היצירה עצמה אל הפרשנות שלה. ועל פי הפוסט-מודרניזם, לא רק ששום יצירה אינה קיימת בפני עצמה, אלא שהעיקר והחשוב הוא לא מה שנכתב, אלא האינטרפרטציה. ואם אכן הפרשנות חשובה יותר מהנסו שלה, אזי ממילא אין פירוש מוטעה ליצירה כלשהי. בנוסף, על פי הגיון הזה, כל מה שעושים עם יצירה כדוגמת מחזה, כל שינוי שלו, אינטרפרטציה, לכאורה, כל עיוות שנעשה במהלך ההפקה שלו, כל אלה מוצדקים. והם כמובן לא קוראים לזה עיוות, כי על פי הגישה שלהם ממילא אין דבר כזה. עכשיו, להבדיל מספר או תמונה או פסל, שהמפרש שלהם יכול, לא יכול לשנות את עצם היצירה, אלא רק להעצים את חשיבות הפרשנות שלה, וגם לזה השפעה הרסנית, אבל זה לא המקום לפרט. הרי שבמחזות, וגם באופרות דרך אגב, המצב שונה. והתוצאה? אנחנו רואים אותה יום-יום, באותם מחזות שהם מועלים ומסורסים עד לבלי היכר, ותבינו, הסירוס הזה נעשה בכוונה. זה לא בגלל טעות של הבמאי בהבנת המחזה, גם זה כמובן קורה. זה משהו שאנחנו אולי משארים את זה, כשאנחנו רואים משהו שאנחנו כבר מכירים ולא מסכימים עם הביצוע. לא, זה מכוון. כי ממילא, למה שהמחזה התכוון אליו, אין ערך אובייקטיבי. וכל זה נחשב לא רק לראוי ונכון, אלא גם רצוי. טוב, כמובן הפוסט-מודרניזם הזה בספרות הוא כל כולו אינו אלא יישום של רעיון הרלטיביזם השולט מימינו בכיפה, כפי שאין אמת בשום דבר והכל הוא תלוי פרספקטיבה. כך גם בנושא הספרות, המחזות או האמנות, האמנות הפלסטית הכוונה. היצירה כשלעצמה אינה אומרת דבר ממשי עד שהיא עוברת דרך המשקפיים שלנו. רק אז יש לה משמעות. ובכן, חסידי הפוסט-מודרניזם גילו את חשיבות האינטרפרטציה. יופי. טוב, הרעיון שלהם עצמו, של עצמו הוא טריוויאלי. ברור שיצירת אמנות נקלטת בעיניים שלנו ועוברת דרך הפילטר של כל אחד מאיתנו, הרי מעצם מהותה, האמנות פונה אל האחר. וגם ברור שאנחנו לא מסוגלים לקלוט דבר אלא דרך החושים שלנו. אבל עם כל הטריוויאליות של הרעיון הפוסט-מודרני, הפוסט-מודרניסטי, הוא בעל השפעה גדולה. לא מעט מכיוון שהגישה שלהם ביססה מעבר של השליטה על אמנות מידי היוצרים והצרכנים, לידי המבקרים והמפרשים המקצועיים. אני התעכבתי על הנושא הזה כדי שלא נתבלבל בין התופעה הזו למה שאני הולך לומר עכשיו לגבי חשיבות האינטרפרטציה, והכוונה כמובן היא לאינטרפרטציה אמיתית. נשאל את עצמנו עכשיו, למה רבים כל כך בכלל הולכים בימינו להצגות תיאטרון, כשיש לנו קולנוע וטלוויזיה ואת יוטיוב במחשב? הרי אם נהיה כנים, המשחק שאנחנו רואים בהצגות הוא פעמים רבות לא בלשון מנומסת ברמה אחידה, וגם הבימוי אולי לוקה במשהו, והמחזה עצמו טוב לא תמיד. ואם אנחנו משווים את מספר ההצגות הטובות שראינו, נאמר בעשור האחרון, למספר הסרטים הטובים שראינו רק בשנה האחרונה, אני לא מדבר על הגרועים הרבים, יצירות אמנות טובות תמיד יהיו במיעוט קטן,
נודה שהסרטים מנצחים בתחרות הזו. אז למה בכל זאת ממשיכים ללכת לתיאטרון? כי יש משהו ייחודי באפקט של מחזה עלינו. יש איזו התפעמות ממה שאנחנו רואים שלא עוזבת אותנו כל כך מהר. אנחנו יוצאים מהצגה עם תחושה שעברנו חוויה אישית. והחוויה הזאת נשארת למשך ימים ושבועות, לפעמים שנים. תשבו את זה להיעלמות המהירה למדי, בדרך כלל של התגובה הרגשית שהייתה לנו לא פעם בזמן שראינו סרט. התגובה הייתה אמיתית, אבל היא דואכת במהירות עד שהיא חולפת. לעומת זה, משום מה, אפילו בהצגות גרועות, ואני אלה אם כן הצגה היא באמת חסרת שחר והמשחק הוא לא נורא, משהו ממנה נשאר בתוכנו. החוויה לא נעלמת לחלוטין. למה? יש כל מיני תיאוריות על הסיבה להשפעה הייחודית של מחזות אלינו, על הקתרזיס. לפחות כך שמעתי, כי אני למזלכם היום בשעה הזאת של אחרי ארוחת צהריים לא חקרתי את הנושא. אני לא מתיימר להיות מומחה לעניין, אלא בעיקר למסור לכם את התרשמותי האישית מהניסיון שהיה לי במחות מאחורי הקלעים. אבל ככל שאני יודע, התשובה המחקרית העיקרית לשאלה הזו היא שדרמה נוגעת ביסודות קמאיים קדומים של הקיום האנושי. ומכאן באה המשיכה הגדולה שלנו אליה. אז אם תחשבו על אדיפוס רקס, כן, הבן שוכב עם אמו, האם שוכבת עם בנה, או מחזה אחר של סופוקלס, שבו הדוד השליט החדש קולה את בת אחיו באיזה מבנה של קבר, מתוך מאבק על עקרונות, והיא מתאבדת, כמו שאתם יודעים, אקט פופולרי מאוד במחזות, או נסיך שבא לנקום, כן או לא, את מות אביו, שנרצח על ידי דודו, ששוכב עכשיו עם אמו, ועוד כהנה וכהנה. אין ספק שיש בזה משהו. אבל אם זה מסביר למה אחד המחזות המצליחים ביותר בכל הזמנים, ועדיין, זו הקומדיה החביבה, The Importance of Being Earnest, במאה ה-19 של אוסקר ויילד. אז ההסבר הנעל הוא טוב, גם אם אולי חלקי, למחזות כמו אדיפוס או אנטיגונה או המלט, אבל הוא בוודאי לא מספק כהסבר כולל. נעבור עכשיו לדברים שחוויתי בשנים האחרונות ואולי נגלה משהו. טוב, אתה מתחיל בכתיבה, ממציא דיאלוגים, נותן לדמויות לדבר על פי רעיון מרכזי שמהווה הבסיס למחזה. מלטש, משפץ, בסוף מוסר את היצירה, שאתה לתומך חושב שהיא גמורה, אתה לא מבין עד כמה היא לא גמורה. מוסר אותה לקריאה. והנה לפתעתך, שמחתך, יש במאי ותיאטרון שקראו אותה ומתעניינים בה, ובחזרה הראשונה הדמויות שיצרת פתאום קמות לתחייה. זוהי תחושה מופלאה, מוזרה מאוד דרך אגב, וגם מפתיעה. היא מפתיעה כי מיד אתה מגלה שאת המילים שכתבת, ששמעת אותן בראשך בדרך מסוימת, ובכל קריאה חוזרת שמעת אותן באותה הדרך, יש בעצם אין ספור דרכים לומר. פתאום אותו משפט רציני במחאות, נאמר שכתבת, עבר טרנספורמציה הומוריסטית. הוא מורה צחוק, אפילו אצלך. בראת אגב, שחקן עם כישרון, דרכך יכול להפוך כמעט כל משפט לקומי. זה תלוי במבט, בתזמון, בכל. אבל החדרת האלמנט הקומי הוא רק דוגמה אחת קטנה לשינויים שאפשר לעשות עם אותו טקסט בדיוק. אני אתן לכם דוגמה קצרה מאוד ממחזה, אותו מחזה ראשון שעלה, Happy End. רק רקע כללי, מדובר על משפחה יהודית שחיה בברלין 32-33, סביב אולי עליית היטלר לשלטון, עוד לא ברור שיעלה לשלטון, בסוף המחזה, לקראת סוף המחזה, הוא אכן נעשה ראש ממשלה. והמחזה סובב סביב השאלה האם המשפחה הזו מבינה או באיזה מידה היא מבינה
את הסכנות סביבה. ומה היא תעשה? שהשאלה המרכזית היא האם הם יחליטו לעזוב את ברלין או לא. הבעל הוא פיזיקאי, פרופסור באוניברסיטה של ברלין, אשתו היא מין, הייתי אומר, צרכנית תרבות קומפולסיבית, הולכת לתיאטרון, לאופרה, לשמוע קונצרטים, לקברט, שומעת הרצאות בפסיכולוגיה. ודי בתחילת המחזה הבעל מגיע ערב אחד ואומר לאשתו, טוב, אולי בכל זאת נצא מברלין. ניסה למקום אחר, לארץ אחרת. מתפתח בוויכוח ביניהם על כל מיני דברים, לא משנה מה, ועכשיו אני אקריא לכם קטע קצר מאוד באמצע הוויכוח הזה. ותזכרו שאני לא שחקן, אוקיי? אז תביאו את זה בחשבון. אז באמצע הוויכוח האישה אומרת לבעלה, אני יודעת שאתה חושב שאני מבזבזת פה את חיי, הבעל, אני לא אמרתי דבר כזה, האישה, אבל זה מה שאתה חושב, אישה משועממת שהבן שלה כבר התבגר ושחפש את טעם לחיה. אז אני הולכת בערבים לתיאטרון ושומעת הרצאות בפסיכולוגיה, הבעל במקום לאכול איתי ארוחת צהריים מדי פעם. כי ככה אני לא מרגישה כפולה בשרשרות לאותו מקום, שזה יותר גרוע משעמום, אתה לא מרגיש ככה? הולך לעבודה כל יום, נפגש עם אותן קולגות? שמעתם את ההתרסה של האישה, את הכעס שלה על בעלה שלא מבין אותה, את תחושת העלבון שלה ואת ההתנגדות שלה אליו. ואומנם כשכתבתי את זה, כך פחות או יותר תיארתי לעצמי את הדיאלוג ביניהם, וכך זה גם בוצע בהפקות הראשונות באיטליה ואחר כך פה בתל אביב. אבל באחת החזרות, במסגרת הפקה מוקדמת של המחזה בארצות הברית, פתאום אני רואה את השחקנית שעד עכשיו עשתה את זה, פחות או יותר כמו שהדגמתי לפניכם, רק כמובן הרבה יותר טוב, מבצעת את זה אחרת. ואני מקריא שוב, תזכרו, אני לא שחקן. אז באמצע הוויכוח, האישה אומרת לבעלה, אני יודעת שאתה חושב שאני מבזבזת פה את חיי, הבעל, אני לא אמרתי דבר כזה. האישה, אבל זה מה שאתה חושב. אישה משועממת, שהבן שלה כבר התבגר, שמחפשת טעם לחייה. אז אני הולכת בערבים לתיאטרון ושומעת הרצאות בפסיכולוגיה, הבעל במקום לאכול איתי ארוחת צהריים מדי פעם. כי ככה אני לא מרגישה כפולה בשרשרות אותו מקום, שזה יותר גרוע משעמום. אתה לא מרגיש ככה. הולך לעבודה כל יום, נפגש עם אותן קולגות. טוב, אתם רואים עד כמה זה שונה אפילו בביצוע שלי. כאן בדרך השנייה, היא בעצם תוהה על מהות חייה, שותפה לאותם פקפוקים שיש לבעלה על הדרך שלה. שואלת את עצמה אם יש בכלל טעם במה שהיא עושה. רואים שהיא תרה אחר תשובות וגם מחפשת הבנה אמיתית אצל בעלה. אותן המילים, אבל אחר. למה השחקנית נהגה כך פתאום? אני לא חושב שהיא רצתה סתם לנסות משהו אחר. אני חושב שהיא הרגישה שכך זה צריך להיות. והיא צדקה. כי זה אכן התאים יותר לדמות לומר את זה כך. כי זה קשור לחיפוש שלה אחר טעם בחיים ולחוסר הרצון שלה בעצם להיפרד מבעלה. ולכן גם התקווה שלה שבעלה יבין אותה והתייחס אליה ברצינות. זה לא אומר שלא היה כאן מימד של התרסה כלפיו, אבל היו אלמנטים רבים נוספים שקשורים למכלול האישיות והרצונות שלה. אוקיי, תאמרו עכשיו, רגע, מה, השחקנית צדקה? מה זאת אומרת? הרי אתה יצרת את הדמויות, אתה סברת אחרת כשהגשת את המחזה לבמאי, וזה כבר אחרי שהמחזה הוא עלה לבמה בשתי מדינות. אז מה פתאום צדקה? בסך הכל הדמות עכשיו שונתה מזו שהצבת במקור. כי האלמנטים באישיות שלה, הרצונות והתהיות הסמויים שהיו לה, שמניתי למעלה, קיימים לאורך כל הטקסט. יש להם סימנים ברורים בו, גם אם הסימנים האלה נמצאים בעיקרם מתחת לפני השטח. ואני לא בטוח שהשחקנית באמריקה החליטה לשנות באותה חזרה, באופן מודע, שזה לא קרה באופן אינטואיטיבי לגמרי. מרגע שהיא חדרה מספיק, וזה קרה מרגע שהיא חדרה מספיק עמוק אל תוך הדמות.
כפי שאתם רואים, האלמנטים האלה חמקו ממני בזמן כתיבת אותו קטע בדיאלוג. בתהליך הכתיבה הדברים יוצאים מהעת באופן כמעט בלתי מודע, אוטומטי, וכשאתה כותב מחזה, אתן וכך, ההתנצחויות בין הדמויות, המאבקים ביניהם, הפלירטוטים אולי, זורמים בך בקצב החוצה. זה לא אומר שאת הכתיבה לא מנחים רעיונות מרכזיים, או שאתה לא רואה את המהות הבסיסית של כל דמות בזמן שאתה כותב. העניין הוא שאתה לא תמיד מודע או לא חושב במודע על המשמעות הפסיכולוגית של כל התבטאות ומה היא צריכה להביע ביחס למכלול. היעדרה של מחשבה תחילה ביחס לכל תג ופסיק לא אומר שהדברים נכתבו סתם כלאחר יד. הכל בא מתוכך כפונקציה של הרעיונות והרגשות שהתקבשו אצלך, ובכלל של הראייה שלך, של החיים ושל בני אדם. הניתוח המפורט יותר וההבנה הלוגית והפסיכולוגית העמוקה יותר, אלה יכולים לבוא גם אחר כך. אבל הרעיונות המנחים קיימים, והבניין כבר בשלבים אלה בנוי על יסודות נכונים. זה כמו בשיחה, כשפעמים רבות אנחנו פולטים משהו שלא משקף במלואו, במדויק את מה שאנחנו חושבים, ורק בדיעבד אנחנו מאבדים במוחנו את הדברים בצורה יותר נכונה, כך גם בכתיבה. לפעמים העיבוד בדיעבד אחרי שיחה יכול להיות, כמו שראינו, לא מילולי בכלל. אתה אומר לעצמך, אילו רק הייתי אומר אותן מילים, אבל באינטונציה אחרת, אני יודע, הומוריסטית או להפך, ברצינות, במקום בהומור. במידה ידועה, תהליך עיבוד והתקבשות המחזה הוא כמו טיפול אצל פסיכולוג. טיפול שבעזרתו אתה מגיע להבנה טובה יותר של המניעים של עצמך. הרי האישות שלך לא השתנתה, רק ההבנה שלך אותה. בעקבות ההבנה הזו אולי תנהג אחרת, תתאים את עצמך באופן נכון יותר לסביבה, כך גם במחזה. הוא כולו תוצר של מה שעבר אצלך במוח. והבמאי והשחקנים והעבודה החוזרת שלך עליו עוזרים לך להבין את ההיגיון הפנימי באופן מודע ועמוק יותר ולעשות שינויים בהתאם, בין אם בטקסט עצמו או בהוראות שלך לשחקנים, אתה לא חייב לשנות את הטקסט בכלל. בכל אופן, כאן נכנסים לתמונה השחקנים, שמנסים לחדור אל עומק הדמויות שהם מגלמים. אתה רואה שהם שותים בצמא את ההסברים של הבמאי ושלך, במידה שהבמאי בכלל מרשה לך לדבר איתם. לא תמיד ההבנה שלהם היא שכלתנית. פעמים רבות היא אינטואיטיבית. אבל אותם דברים אינטואיטיביים שיוצאים מתוכם יכולים להיות נכונים, מדויקים והגיוניים מאוד. ולכן כששחקן פתאום עוצר במהלך החזרה אחרי שדקלם איזו שורה שלך ואומר לך, לא, הוא לא היה אומר את זה כך. אז מה הוא כן היה אומר, אתה שואל אותו? את זה לפי דעתי, הוא מדגים לך. כדאי שתקשיב לו, כי לא אחת הוא צודק. וזה משום שכבר התחיל להבין את הדמות, והדמות בעצם קמה אצלו לתחייה. בעקבות ההערה שלו אתה אולי משנה משהו, מחדד דברים, מתאים אותם בצורה נכונה יותר לקווים האמיתיים של הדמות שיצרת. ובמחזה לפעמים די במילה או שתיים כדי להגיע לזה. שחקן כאן משמש כפסיכולוג במחאות, שמאפשר לך להבין בעצמך טוב יותר את הדמות, ודי את הדקויות שלה. השחקן הטוב, הטוב באמת, עמל קשות על הבנת הדמות, כי אחרת הוא לא יכול לגלם אותה באופן ראוי. בלי שיבין אותה לפני ולפנים, הוא לא שותף אמיתי ליצירה, ויוצא שהוא רק משחק את הדמות ולא חי אותה על הבמה. מכאן גם הניסיון של סטניסלבסקי, הבמאי הרוסי המפורסם, לחדד את האותנטיות הרגשית של כל שחקן. אבל גם מי שלא דוגל בשיטת סטניסלבסקי, ולא ניכנס כאן לנושא של השיטה עצמה או לשאלה אם היא הדרך הנכונה או היחידה להשיג את המטרות שהיא הציבה, גם שחקן כזה מנסה להיכנס נפשית אל תוך הדמות.
ולכן ישנה את מבטו, את קולו, את שפת הגוף שלו, בכל רגע נתון, בהתאם לאותם חיים אחרים, שהוא לוקח לעצמו, מאותו רגע שהוא נכנס אל תוך הסצנה. האינטרפטציה של הסקרן היא לא רק אקטיבית בזמן החזרות, היא גם לא נפסקת במהלך ההצגה עצמה, בכל שנייה הוא מגיב למה שקורה על הבמה, ואם השחקן מולו ידבר אליו באופן קצת אחר מאתמול, וזה תמיד קורה כך, הוא לא יגיב אליו בדיוק כפי שהגיב אליו בערב הקודם. כי זה לא יהיה טבעי ונכון. האמוציות הן פתאום אחרות. בכלל, אני רוצה להדגיש שמידת המעורבות הרגשית של השחקנים הטובים בכל ביצוע וביצוע היא עצומה. גם אם לא התנסיתי בזה באופן אישי, אין לי ספק שלהיות שחקן תיאטרון טוב, זהו אחד המקצועות המתישים ביותר שישנם. אתן לכם לדבר עכשיו טיפה דוגמה מעולמות מתנגשים, זה המחזה שהתחיל עכשיו לעשות את דרכו, לפלס את דרכו בעולם. מדובר על מחזה של שתי דמויות, האחת מבוסס על מקרה אמיתי, דרך אגב, האחת זה איינשטיין, השני זה רופא, פסיכיאטר יהודי, ישראלי בעצם לשעבר, שמתווכח עם איינשטיין, יש לו איזשהם תיאוריות על אירועים קוסמיים, על פיזיקה, על היסטוריה, והמחזה בעצם זה הדיונים ביניהם. המחזה הזה הוא עלה לראשונה לפני כמה חודשים בתשקנט, על ידי במאי שאי אפשר להגדיר אותו אחרת מאשר גאוני. והייתה הצלחה גדולה מאוד, אבל גם אני וגם הוא לא היינו מרוצים מהשחקן ששיחק את איינשטיין. שחקן ידוע, מצוין, מפורסם מאוד, אבל למרות שהוא דווקא הוא אינטליגנטי, והוא הבין את הדמות, אבל איכשהו לא הצליח, מה שנקרא, להיכנס לתוכה. והבמה החליט להחליף שחקן. וכך הוא כותב לי לפני רק ימים אחדים, כשהעלו לראשונה את ההצגה עם השחקן החדש. אז הוא אומר, חסן, זה השחקן שמשחק עכשיו את איינשטיין החדש, played very well. We have to work more on some details on Einstein's logic, on reactions, targets and so on, אלה המונחים שהוא כבמאי משתמש בהם עם השחקנים שלו. Mostly I try to realize what you wrote us. הוא מצטט אותי עכשיו פה. Einstein is curious and intrigued by this Velikovsky riddle. Could there be a grain of truth or more than a grain in what Velikovsky says? Can I dismiss everything of his just like that? אם נעצור רגע בקראת המכתב הזה, היה לי מאוד חשוב כפי שאתם כבר מבינים, וזה נעשה במקרה הזה בהסכמת הבמאי, להעביר לשחקנים איך אני רואה את הדמויות, וזה כמובן, אני לא מתערב מעבר לזה בעבודת הבימוי. וכך גם עשיתי במכתב שכתבתי לבמאי, שהוא, לפני שהוא העלה את הגרסה עם השחקן החדש. השחקן הישן, הייתי אומר, באופן כללי, ביטא כעס, בעיקר, על ויליקובסקי. לא הצליח יותר מדי מעבר לזה. בכל אופן, פה המשך המכתב, ועכשיו הוא כותב על השחקן, אותו שחקן ששיחק את איינשטיין, את ויליקובסקי לפני כן, ועכשיו, עם השחקן החדש. אז הוא אומר, עוביד, זהו השחקן שמשחק את ויליקובסקי, was also improved, because as he said now, as he told me, he felt that he does not need just to try to explain to Einstein that it can be right, as it was because of Albert's, השחקן הקודם, Albert's angriness at him, can, but that he can be freer in his approach because he's being heard differently by this genius scientist. במילים אחרות, השחקן שמשחק את וידיקובסקי, גם הוא משחק אחרת, עם טווח יותר גדול. כל האינטגרציה, האינטראקציה ביניהם משתנה. כי זה שמשחק עכשיו מולו, נוהג אחרת מהקודם, ומאפשר לו להביא לידי ביטוי נואנסים וגוונים אחרים וחדשים. אתם יכולים לראות מההתכתבות הזאת של האינטרפרטציה, מתוך ניסיון להביע את האמת שבטקסט. לא אינטרפרטציה כמו שדיברנו עליה בהתחלה, את האמת שבטקסט. האינטרפרטציה הקודמת היא קלה, זו אינטרפרטציה קשה. האינטרפרטציה היא מאמץ תמידי, בין אם בכתיבה מחדש על ידי המחזאי, לפעמים גם על ידי הבמאי, דרך אגב, שנותן לעצמו את הרשות בלי לקבל או בלי לשאול, בשינויים בבימוי,
והבמאי ממלא כמובן תפקיד מרכזי ומכריע בהדרכה של השחקנים. וגם הוא משנה דברים בבימוי ככל שההבנה שלו מעמיקה. וכמובן בכל רגע נתון במשחק של השחקנים. הן בחזרות והן בהצגות עצמן מול הקהל. זה שונה בכל חזרה, וגם כשההצגה כבר מוכנה ועולה בפני קהל, זה משתנה כל ערב. התהליך הוא נזיל ונשאר אמיתי וחי. ואם למשל השחקנית לא תרגיש, אני יודע מה, תשוקה מצד השחקן שמשחק את המאהב שלה, כי משהו אולי מטריד אותו באותו ערב, היא תגלם פחות טוב את המאהבת. תהיה אולי יותר עצורה, המשחק שלה יבטא פחות את הדמות האמיתית. כמובן, השחקנים מגיבים גם לקהל במהלך ההצגה, כפי שהקהל מגיב אליהם. יש להם רגישות מיוחדת לתגובות הקהל, ואלה משפיעות על המשחק שלהם. למשל, אם הוא צוחק מהבדיחות, אם יש לו גילויים של קוצר רוח, או להפך, כשהוא מרותק. בקיצור, אם יש אומנות שהיא אינטראקטיבית, באמת אינטראקטיבית, זה תיאטרון. המחזה הוא אכן אורגניזם חי ונושם שפושט ולובש צורה. וזה לא מסתכם רק בברור מאליו, כן? שמה שמוצג על הבמה הוא לייב ולא מוקלט, ושמדובר בשחקנים שנמצאים מטרים ספורים איתנו ולא בדמויות מוקרנות על המסך. זה הרבה מעבר לזה. וזוהי הסיבה לדעתי שהחוויה שהצופה חווה בתיאטרון יכולה להיות עמוקה כל כך, ולהימשך לאורך זמן. כי הוא בעצם ניסה לעולם אחר, ונמצא כל כולו בתוך דרמה ממשית, חד פעמית, שמתרחשת מול עיניו, ומערבת אותו, ואם יש בה אפילו גרעין של אמת אמוציונלית, הוא יושפע. זהו הקסם של תיאטרון, היותו חי בכל המובנים, ומכאן הכוח שלו. תודה רבה. אני נהנית מההרצאות עד כה. אני אשתף אתכם, מכיוון שאתם בעצם הוא לא קורס שגרתי. אנחנו קוראים לקורס ספרות ורפואה, אבל היום אני רואה אותו עידוד ליצירתיות. כשלא מלמדים אתכם איך ליצור, או מה בדיוק הדפוסים ליצירתיות, אלא אתם חווים יצירתיות. פשוט קשה להגדיר את זה. אתם חוויתם את זה בהרצאה הראשונה, קיבלתם מושג על השיגעון, אתם לא שמים לב, זה אולי אפילו נכנס לכם אל תת ההכרה, והנה לכם פה רופא, שיכול היה להשיג, אני לא יודעת, את השמיים ברפואה, והוא מדבר בהתלהבות כזאת על יצירתיות, על המחזות שהוא כתב, הוא כרגע לא מזכיר את הספרים שהוא כתב, כנראה הם ירדו לאיזה קומה ב', אבל את היצירתיות הוא הצליח, לפחות לי, להבין. אני אכבד את ראי יואב איתמר, שהוא משורר ומתרגם, יש לו השכלה ספרותית גדולה מאוד, הוא לא מגיע מתחום הרפואה, הוא כתב מחזה והציג אותו, שנקרא כהנה צודק, כן? צדק, הוא לא מתכוון לזה, הוא מנתח את כהנה פשוט. הוא צג אם היה מתכוון לזה, לא במדינת ישראל. אני לא נכנסת פה לפוליטיקה. אני כן. אני לא, ממש לא. פה אנחנו יושבים ואין פוליטיקה בחדר, אני מצטערת. אוקיי. יואב, יש לך שאלות לעידו? יש הרבה שאלות בעקבות ההרצאה מהירת העיניים הזו, אבל בראש ובראשונה אני חושב שהדבר ששומעים מהאופן שבו אתה מסתכל על האינטרפרטציה, על המחזות שלך, זה שמה שמוביל אותך בדרך כלל זה יותר איזושהי אידאה ופחות עבודה של בניין דמות. אז באמת, איך אתה באמת יוצר את הבניית דמות במחזות שלך? אני לא מבין את השאלה. ודאי, ודאי. אתה שומע? כן. לא, אני לא מבין את השאלה. אתה יוצר מחזה שהוא כולו קשור
דמויות חיות שנמצאות על הבמה, והדמויות הן בעיניי, אני חושב, חדות מאוד, ברורות בסופו של דבר. וכמובן, אתה כותב עצמך רעיון מרכזי, אין כאן שום ספק. כשהדמויות משמשות להבעת הרעיון והאינטראקציות ביניהם, יש הרבה דברים שעולים מתוך המחזה שהן שלוחות, הייתי אומר, של הרעיון המרכזי. אבל לא, זה לא ככה. הדמויות הן חיות מלאות במידה זו או אחרת. אם זו דמות משנית, כמובן שיש לה רק צד אחד או שני, אתה לא רוצה להרחיב יותר מדי בהבנת הדמות, אם זו דמות משנית, כי אחרת זה, אין כבר שיווי משקל בתוך המחזה. אבל לא, אחד לא קשור לשני. אתה רוצה לענות לו? פשוט אני גם כתבתי כמה וכמה מחזות שרק באמת חלקם עלו, ואני חושב שרק בערך במחזה הרביעי או חמישי, תפסתי שמעבר באמת לעניין המילולי, או לרעיון המרכזי, מה שחשוב זה יותר הנושא של הפעולה. האופן בו, שבו דמויות פועלות אחת על השנייה, זאת אומרת, אם בדיבור ואם במעשה, עד כמה באמת אתה רואה את הדמויות פועלות אחת על השנייה, ועד כמה אתה רואה אותן ככה מדברות או מנהלות דיאלוג? הדיאלוגים הם הפעולות אחד של השני, הם כל הזמן פועלים אחד לשני, אחרת אני לא יודע, זה לא מחזה אפילו. זאת אומרת, כן, הדמויות, האינטראקציה ביניהם זה חי, זה אמיתי. או שבאמת זה נשמע חי, או שנשמע אמיתי או שלא. זה יכול להיות גם לשמע מזויף. אבל האינטראקציות בין הדמויות הוא תמידי. וכמובן, הדמות יכולה להיות גם אינטראקציה פנימית, כמובן יש כל הזמן אינטראקציות פנימיות בתוך הדמות עצמה, אבל כמובן שאתה מוגבל כמחזה, אתה מוגבל לדיאלוגים, זה מה שיש לך, זה הכלי שלך, זה היופי שבמחזות, שאתה משתמש רק בכלי אחד בעצם, הכלי הזה של הדיאלוגים, כדי לנסות לבטא מכלול של דברים, וכמובן ההשפעה של הדמויות אחת על השנייה, היא ישנה והיא קריטית והכרחית, אני מסכים איתך. אני הייתי רוצה לשמוע קצת, היות ומישהו ראה את המחזה, אפי אנד במקרה, או עולמות מתנגשים? טוב. עולמות מתנגשים, אי אפשר לראות את זה. אפי אנד, אוקיי, לא ראו, אז גם אי אפשר לראות את זה פה, זה היה, אלא אם כן אתם רוצים לנסוע לרוסיה או מקום כזה, אני לא יודע, כן, יודעים רוסית. לא, אבל זה לא, לא יכולו לראות את זה. מקווה שעוד נראה את זה. אני מבקשת, אולי אתה יכול לפתח את דמות הרופא במחזה שלך. יש לך, דיברת על רופא. אתה אמרת רופא. נכון, דביליקובסקי. כן, הוא למזלו הפסיק להיות רופא. הוא למזלו הפסיק להיות רופא. הוא היה פסיכיאטר, והוא במסגרת זה שהיה פסיכיאטר, הוא היה דווקא חסיד של פרויד, אבל הוא קרא את הספר המפורסם של פרויד, משה ומונותאיזם, התנגד לגמרי למה שפרויד כתב שם על משה, והחליט שהוא נוסע לניו יורק לחקור את הנושא ולכתוב ספר נגד פרויד. וכשהוא ישב שם בספרייה הציבורית של ניו יורק, פתאום התחברו לו דברים שהוא חשב שהם אמיתיים בקשר להיסטוריה העולמית. מזמן התנ״ך, בזמנים אחרים, והוא עזב לגמרי את הרפואה ונכנס לתוך התחום הזה של כתיבת הספרים שלו, שעשו הד עצום, אבל שהם לגמרי התקפו קשות, ובסופו של דבר המדען היחידי בעולם שהיה מוכן לדבר איתו על זה ולהתווכח איתו ואולי להשתכנע, זה היה אלברט איינשטיין. אני רוצה עוד לשאול, אם אתה יכול בבקשה לפרט קצת על הרעיונות של ויליקובסקי שהקים עליו את כל העולם, את הביקורת. איזה רעיונות מוזרים, ביזרים, הוא הציג לעולם? אני לא בטוח שכאן זה המקום לפרט את זה במסגרת הרצאה הזו דווקא. זה מעניין אולי, אבל אני לא בטוח שכאן זה המקום. זה קצת מורכב מדי ומסובך. אני נתתי על זה הרצאה שלמה בפעם הקודמת, אבל באופן כללי הוא החליט שיש
אם אני אציג את זה בצורה חפוזה כל כך, זה יישמע טריוויאלי. באיזה מידה זה נכון או לא, אני לא יודע. אני מניח שהתיאוריות הפיזיקליות שלו לא נכונות, אבל התיאוריות ההיסטוריות שלו כן נכונות. אבל אני מעדיף לא להציג את זה, מכיוון שזה לא, זה לא יתקבל בצורה ראויה לו. אולי בעצם השאלה שראויה להישאל, באמת לאור זה שאתה הצגת כזו, כזה מנעד של יצירה, מה הם מקורות ההשראה שלך? מלבד אינטואיציה? אני, האמת היא שאני לא יודע, אני... כל מחזה, יש זה רעיון, אתה בעצמך מכיר את זה ודאי יותר טוב ממני, אתה חושב על דברים ו... אני יודע מה, המחזה הראשון שכתבתי שעוד לא עלה, ואני עכשיו עובד עליו, זה... פתאום קראתי מאמר שאבא שלי כתב, מאמר האחרון שהוא כתב על יהדות ספרד, ואיכשהו כשקראתי את זה, אמרתי לעצמי, זה מתאים למחזה. הדרמה הזאת מתאימה למחזה, זו דרמה. ולכן גם כתבתי על זה מחזה, אבל זה לא עלה, עוד לא ידעתי לכתוב מספיק טוב. אני לא יכול להגיד לך מה הם מקורות ההשראה, מלבד דברים שעוברים לי במוח ונראים לי מעניינים, ואז אני כותב עליהם. מעניין אותי שדוקטור ויליקובסקי הוא רופא, מאוד אינטליגנטי, שעזב את הרפואה, או שעזב, או קמה לעזוב את הרפואה, שהתפרס על עולמות רחוקים, על פיזיקה, דמות יוצאת דופן, ולוחמנית, בצורה אולי, אני ככה מנתחת אותה, פסיבית, זאת אומרת, אתה לא מרגיש שהוא מאוד לוחמני, אבל הוא בתוך תוכו לוחמני. והאם יש איזו הקבלה בין הדמות שאתה יוצר, אולי לא חשבת על זה, ובינך, בין אתה רופא, שאתה לא עזבת רפואה, אתה רנטגנולוג, אבל נראה לי שאתה לא סס להיות רנטגנולוג, וכל העיסוק ברפואה הוא כדי לממן את המחזות שלך, עידו. האמת היא שאילו ויליקובסקי היה, אני יודע מה, סוכן ביטוח, שאחרי זה גילה את הדברים האלה, הייתי כותב בדיוק אותו דבר, אותו ספר. זה לא, אין כאן שום ייחוד מזה שהוא, מלבד זה שהוא היה אדם אינטליגנטי מאוד, והתמצא קצת בפיזיקה, דברים כאלה, לדעת הפיזיקאים לא מספיק. אבל אני לא חושב ש... אני לא חושב שיש כאן, היחס שלי אליו, הוא פקטור של זה שהוא היה רופא. הכתיבה יותר מעניינת ברפואה, לפחות אצלי יותר מעניינת, ולכן אני עוסק בזה, ומעדיף לעסוק כמה שפחות במקצוע השני, ואני רדיולוג מכיוון שרציתי הרבה זמן פנוי לכתוב, לא מכיוון שנמשכתי למקצוע הזה באופן מיוחד. במה היית אומר שנבדלת הכתיבה של ספרות, כמו רומנים או סיפורים קצרים, מכתיבת מחזות? איך למשל ידעת שמשהו מתאים דווקא להיות מחזה ולא למשל רומן? זו שאלה קשה ושאלה טובה. חשבתי על זה הרבה ואני באמת אישי. קודם כל, כתיבת מחזות זה לא ספרות. זה ז'אנר אחר לגמרי. אני יכול לתרגם את המחזות שלי לאנגלית, ואני עושה את זה בקלות, ומאנגלית זה תורגם לשפות אחרות בדרך כלל, ולא מהעברית. אני לא מסוגל לעשות את זה בכתיבה הספרותית שלי, זה משהו אחר לגמרי, החוקים הם אחרים לגמרי, אתה כל הזמן גם חושב, אתה כן חושב כל הזמן על השחקנים, אתה חושב על הבמה תוך כדי כתיבה, או לפחות אתה חושב באופן פיזי מאוד, לאו דווקא שזה יהיה על במה, אתה חושב באופן פיזי מאוד על המתרחש, בניגוד לספרות. עכשיו, למה משהו מתאים יותר למחזה מאשר... למה אותו... אני לא יודע, אני חושב שאותו מחזה ראשון שכתבתי, זו דרמה שמתרחשת, דרמה אמיתית שמתרחשת בימי הביניים, עם מלכים ועם ראש היהודים שמתנצר, ורציחות והוצאות להורג.
ומאבקים גדולים, אני לא יודע, אולי בגלל זה חשבתי שזה מתאים יותר למחזה, אבל מרגע שהתחלתי לכתוב מחזות, נורא אהבתי את זה, אז כבר, בשלב הזה כבר הפסקתי לכתוב דברים אחרים, אולי גם הדברים האלה יכולים להיכתב כספרים, והאמת שחשבתי שאם לא יעלו את עולמות מתנגשים, כי זה מחזה שהוא שונה מאוד ממחזות אחרים, למזלי כן העלו ויעלו את זה, אני כן חשבתי להעביר את זה לצורה של ספר. אגב, אם יש למישהו שאלה, ואתם יושבים פה ביראה גדולה, ואני הסברתי לכם שהקורס הוא עבורכם, בשבילכם, וכולנו תורכים פה, מוזמן לעלות ולשאול את עידון תניאר, או את יואב איתמר, או אותי, חופשי. יש פה מישהו שרוצה לשאול? אולי. אתה חייב לעלות. בוא, בוא. בוא, בינתיים יואב איתמר יקרא לנו שיר. תבחר שיר. זהו, לפני 3 שנים הוצאתי לאור את הספר הזה שנקרא חוד הלב, שלשמחתי היא הוצאת קשב לשירה, שהיא בעיניי ההוצאה הכי טובה כרגע לשירה, בחרה לא רק להוציא אותו לאור, אלא גם להגיש אותו לקרן רבינוביץ', ואכן זכיתי בתמיכה, שכך גם, שגם למול לא היו הוצאות סביב הוצאת הספר. אני אקרא לכם עכשיו את השיר תל אביב. תל אביב. וכבר אין להכיר את העיר על אורותיה, מלצרית מוקת רזון, גון נורא חולני כשל נאון, שכל קסמיה הטובים נועדו להשחית, שכל יעלומי הזכוכית. כל הלילה תרקוד במועדוני זרים, ועם בוקר בנג אובר, תפשוט איברים, תתיישב לשולחן ותכתוב שירת גברים. כן, עכשיו, מה שאני חושב שגם מקשר בין השירה ובין כתיבת מחזות, זה באמת שמחזות נכתבים בהווה דרמטי. זאת אומרת, קשה מאוד במחזה לעשות דילוגים קדימה ואחורה, וגם כשמדלגים קדימה ואחורה, אז בסך הכל נמצאים באיזשהו הווה מתמשך. אני אתן דוגמה מעוד שיר שאני רואה בו, שיר תל אביבי. אמבולנסים בלילה. אמבולנסים בלילה דוהרים אל מותך. אופנוען שנמרח בשולי מדרכה. זקן בן 80 חש בלב מאיחה. אמבולנסים בלילה דוהרים אל ביתך. פנס הרחוב ממצמץ בלי הפסק. השען הסיגריה ניסה להרחק, בירה נוטפת, הלב שוב דופק, פנס הרחוב מחרחר ושובק. אין אור למשורר המבקש להעיר, שזו עת לכתוב וגם להסביר, שדומה המדבר שתי טיפות אל העיר, מרחבי האוקיינוס ומרחבי האוויר. העיר, חתולים, חיונים ברחוב, המשוגעים בכיכר הנוטה לערוב, הפרח בעשר, החיים בפרוטה, לא נעזוב את העיר, לא אני, לא אתה. אני מאוד נהנית פה. טוב, אז אני אשתף אתכם קצת. אני בוגרת הפקולטה לרפואה סקלר, גם אתה, עידו, נכון? לא סקלר, ירושלים? הדס, סליחה, ירושלים. וגם פניתי לספרות, והגעתי ליצור קורס של ספרות ורפואה כתוצאה מניסיוני. כיוון שבזמני למדנו רפואה, פיור רפואה, אנטומיה ופיזיולוגיה וכימיה ומקצועות מאוד מרובעים. ובאמת הרגשתי שאני, היצירתיות שלי מדוקת. וברבות הימים זכיתי כתוצאה משיתוף הדיקן פרופסור יוסף מקורי ואחר כך פרופסור אהוד גרוסמן לשיתוף פעולה. והקשמתי את התוכנית הזו של קורס ספרות רפואה כדי להעביר לכם את מה שלא חוויתי בזמני. אז עד כה כתבתי 8 ספרים, מהם רומנים, קבצי סיפורים קצרים, ספר עיוני הגותי על, שנקרא מרטין בובר מבט מקרוב, אלבום איורים, ועכשיו אני עומדת להוציא ספר מחקרי שנקרא הרהורים על ספרות ורפואה, דילמות בקשר רופא חולה. ואני מנסה לחשוב ולהתחבר אליך, אתה אומר ש
קיימת איזשהו ביבליותרפיה, איזו תרפיה בכתיבה. אתה מוציא את הנפש בעצם בכתיבה, אתה פונה לכתיבה באופן אינטואיטיבי, אתה כותב על איזה נושא וממשיך בו, כשהמקור הוא איזה אינטואיציה או איזה משהו שהציק לך או משהו שאתה מרפא בו את עצמך. האם לזה התכוונת? לא, אני נתתי את הדוגמה של טיפול שאדם עובר אצל פסיכולוג, והתובנות שהוא מקבל עם הטיפול הזה רק כמין מקבילה לטיפול במחאות שהמחזה עובר כשהוא נמצא בתהליך של עיבוד על ידי השחקנים והבמאי והמחזה עצמו. יש מקבילות כמובן, מכיוון שהמחזה הוא פונקציה של נפשך, שלך, של הרעיונות שלך. אני לא מסתכל על כתיבה כסוג של תרפיה בכלל, אני מסתכל על זה יותר על איזה מין רצון לבטא, הייתי אומר, רצון יצירתי, איזה מין צורך ליצור משהו אמנותי, שהוא פונקציה של רעיונות שיש לך, שהם כמובן כולם תולדה של מה שעובר בנפשך, אבל אני לא כמשהו תרפויטי, לא. איך אתה רואה את זה, יואב? תראי, אני מחזה אחד שלי נתתי לבימוי באמת כהנא צדק, ובשבילי זה היה משהו שרציתי לתת לעולם. חשבתי לעצמי שיש לי את כל החיים לכתוב מחזות רומנטיים או מחזות הומוריסטיים, ודווקא עם המחזה הזה, שהוא לא הראשון שלי, אבל לא הראשון שהופק, וחשבתי שאני אוכל לעשות איזשהו שינוי. עכשיו לשמחתי, אני מביים את המחזה השני שלי, לנשום בספירה לאחור, שהוא על אירועי צוק איתן, ולשמחתי, מכיוון שאני גם הבמאי ולא רק הכותב, אז הדיאלוג הפנימי שלי בין הבמאי לכותב מאפשר לי לנהל אפילו סוג של שיח דמוקרטי עם השחקנים שלי, שכאשר הם באים ואומרים, קשה לי להבין למה הדמות עושה מה שהיא עושה כאן, או אולי אפשר לשנות את סדר הדברים, אני יכול לפעול ממקום שאני מקווה שהוא עם פחות נוקשות, כאשר יש פה דיאלוג בין שני אנשים, אלא ומתוך עצמי, בגלל שאני במקום עצמו וצריך לתת את התשובה, אז אני אומר, הסמכות שלי נגמרה ברגע שכתבתי, מכאן אני נותן לבמאי שבי לעשות בטקסט מה שצריך, כדי שהשחקנים יוכלו לבטא את הרעיונות שלי אפילו בדרך הכי טובה. כשברור לי שזה עובר באמת דרכם, ואני צריך לקבל מימד של פשרה, כי גם הם שותפים ליצירה, אם אני לא רוצה שזה יישאר סתם דפים בספר. מניסיוני, אני רואה איזה הסופר, או כבעל תפקידים רבים בתוך הספרות. כשאני כתבתי למשל את אלוהים ואלווירה, ואתם תשמעו עוד על הספר הזה באחד השיעורים, מצאתי את עצמי כמו במחזה, משחקת הרבה תפקידים. מדובר בכומר קתולי, ונער צעיר, שניים ילידי סיציליה, הנער הוא נכה של שיתוק ילדים, פוליו, והוא מתכתב עם הכומר הקתולי על כל הבעיות שמעסיקות אותו, על המחלה, על הנכות, על אהבה נכזבת, על אהבה גשמית, על אהבה רוחנית, והכל נעשה באמצעות מכתבים, ומצאתי את עצמי בהזדהה לגמרי עם אותו נכה, עם אותו בעיית פוליו מגיל צעיר, כשהילדים, חברת הילדים בסיציליה מתעללת בו. גם עם אותו כומר קתולי שמספר סוד לאותו גיבור שלי, ג'וזפה, על מנהגיו, על אהבותיו, על המלחמה העצמית שלו בין אלוהים ובין הגשמיות. כתבתי בין השאר ספר שנקרא סודות מרקש, שגיבורו הוא נער מרוקאי, הומוסקסואל,
שחולם לעזוב את מרוקו, שהיא דיקטטורה מלוכנית די מסואבת ובארץ מקסימה, והחברים שלו והחבר היהודי שלו וכל מיני דמויות, מצאתי את עצמי מזדהה עם כל כך הרבה דמויות בתוך הספר, זאת אומרת מצאתי את עצמי שאני בעצם רופאה במקצועי, מאוד מתחברת לבני אדם ולהומניסטיקה, ומאוד רבגונית בבחירת הדמויות, וגם בדמיון שלי אני משחקת הרבה מאוד מהדמויות או את כולן, וכל אחת היא אחרת. פעם אני נער צעיר הומוסקסואל מרוקאי, פעם אני מרצה באוניברסיטה על מיתולוגיה יוונית עם העולם האקדמיה ורווקה ללא ילדים מבחירה ומזדהה לגמרי איתה. ואני גם אותו מרצה בסורבון שהיא מנהלת איתו איזשהו קשר. אני גם כומר קתולי ואני גם נחש איתו כילדים סיציליאני. אני חייתי באיטליה וזה גם השפיע עליי. חייתי בפריז וגם אני מתארת אותו בספר. אני אותו כירורג אוסטרי, לא יהודי, בתקופת מלחמת העולם השנייה, שמערהר בענייני מצפון ומוסר, בבעיות המוסריות של מלחמת העולם השנייה. ואני גם אותה אהובתו, ברטה, שהוא מחפש אותה כל חייו, ובסוף מוצא אותה בצורה מאוד מפתיעה. אז אני חושבת שיש הרבה מן הספרות, במשחק הדמויות. אני לא אגיד בדיוק שזה לא מחזה בדיוק, אבל יש הרבה משחק בין הדמויות, גם כשאתה יושב וכותב ספר. מה דעתך, עידו? טוב, יש שם משפט מפורסם של גוסטב פלובר, ששאלו אותו מי מדאם בוברי, אז הוא אמר, מדאם בוברי סמווה, כן. זאת אומרת, הדמויות הן באות מתוכנו כמובן, הן לא יכולות לבוא משום מקום אחר. זה לא אומר שאנחנו לא מושפעים מאנשים שראינו, מדמויות היסטוריות, אבל בסך הכל אנחנו בונים, יוצרים את הדמויות האלה, והן פונקציה של היכולת שלנו, כמובן, זה היכולת האנושית להזדהות, של הזדהות. אין אפשרות להיות יוצר בכלל, אם אין לך היכולת הזאת. ובכל זאת, הייתי רוצה להגיד שכשאני למשל כותב מחזה, אני, דבר ראשון, מנסה להבין מי הן הדמויות שהולכות לעלות על הבמה. ממש יש לי מין שאלון שאני ממלא לגבי מין תעודת זהות לדמות שנוגעת בשלושה מימדים. לא רק מראה, אלא גם פסיכולוגיה ומאפייני רקע סוציו-אקונומיים. ומתוך הדמויות אני יוצא אל המחזה. גם מה שמאפשר לי איזשהו בקרה, זה לפעמים אני מנהל ממש דיאלוגים על הדיאלוגים, זה נגיד עם שותפים לדרך. ואז אני חושב שגם יותר קל לי לעצב אותן, זאת אומרת, זה יוצא יותר בקלות מאשר בחיבוטי הנפש האלה, שאתה נמצא כולך לבד מול הדף הריק. איך זה בשבילך? יש לי אישה, ואני אני כמובן להתייעץ עם אנשים, ואני אני לא מבין מה השאלה. השאלה היא אם אני רואה קודם את הדמויות או קודם את ה... אני לא יודע אם אני יכול לענות אפילו לשאלה הזאת. אני רואה את הכל כמכלול, אחד ביחד, ואני חושב שזה יהיה קצת מלאכותי לומר שאני קודם רואה דמות ואז אני בונה לעלילה. לפעמים הרעיון נוצר מזה שאתה רואה משהו, רואה מישהו, ואז אתה כותב עליו, אבל בו בזמן שהאדם הזה עשה משהו ואמר משהו, ולכן הרעיון והדמות משתלבות ביחד כמעט תמיד. אני לא יכול לומר, א', לא כתבתי כל כך הרבה מחזות, אבל קשה לומר, אבל אני חושב שאין ספק שיש איזה רעיון בסיסי שאני נצמד אליו במחזות. אבל כמובן בלי הדמויות ובלי שנהיו בשר בדם ובלי הפסיכולוגיה שלהם ובלי כל זה, זה לא שווה, זה סתם רעיון. אז תכתוב ספר פילוסופיה, אל תכתוב מחזה. אז אני מסכים איתך, כן. עכשיו ישאל אותך שאלה, תלמיד אלי מהפקולטה לפסיכולוגיה.
הוא אמיץ. שאלתי לכל הפאנל. שאלתי לכל הפאנל. ברגע שאתם כותבים מחזה וכותבים את הדמויות, האם הדעה שלכם הפרטית, השקפת עולם הפרטית שלכם, היא שקובעת לכם את את נוהל הכתיבה? זו שאלה אחת. ושאלה שנייה, כיצד אתם נכנסים, ברגע שאתם כותבים איזה מחזה או איזה ספר, ואתם עוברים מדמות אל דמות, איך ההליך נעשה לעבור לדמות האחרת? אני מקווה שאני שאלתי את השאלה נכון. תודה. בשבילי אולי זה היה האתגר הכי גדול, כי אני בא מבית של מה שקוראים יום שמאל ציוני, ואני הייתי צריך להיכנס לדמותו של כהנה. אני כתבתי את המחזה פעמיים, ולא קיבלתי תגובות טובות. בהתחלה לא הבנתי שזה בגלל שלא רוצים להתעסק עם הדמות של כהנה, חשבתי שהכישלון הוא שלי. וכשבאמת התחלנו לערב את הבמאי ביצירת המחזה, דבר ראשון השתנה המוקד. המחשבה הראשונית שלי הייתה שכהנה ינהל מין דיאלוג עם עצמו רגע לפני שהורגים אותו. היום דרך אגב זה יום השנה להירצחו, יום השנה 25. ולמעשה הפכנו את זה באמת למין הווה, והבמאי נתן לי 7 משימות שבסופן נוצרה מין התחה בין הדמות שלי לדמות של כהנה, כשהמשימה הראשונה שהוא נתן לי, שהיא הייתה השביעית שכתבתי, הייתה כהנה מכין פשטידה, פשטידת קישואים, אני החלטתי שזה יהיה, וכאילו מהדרך שבא זקן בן 80 מחליט לעשות את הפשטידה הזו, הסימנים שהוא נותן לעצמו, זה גם אמר לי מי הוא ומה הוא חושב, אבל זה גם עזר לי להכיר אותו. ובסופו של דבר כשכתבתי את זה, זה יצא מאוד מצחיק. אפילו שחקן של התיאטרון, מיכאל קורש, קרא את הטקסט הזה ואמר לי, אתה לא יכול, זה מבזה את כהנה, אתה לא יכול לתת את זה ככה. ולכן מה שקרה בתהליך השכתוב, פיזרנו את השורות האלה לכל אורך המחזה, ובאמת כשזה היה מפוזר, זה אפילו נתן מין טבלון הומוריסטי לטקסט. עכשיו, מכיוון שאני, כמו שאמרתי, בניתי את הדמויות קודם בדרך כלל, או שידעתי להגיד לעצמי, נגיד כמו במחזה השני, אוקיי, הדמות הזו היא שילוב של 3 שחקניות שאני מכיר, והדמות הזו מבוססת על אמא שלי, והדמות הזו מבוססת על אחותי, אז היה לי גם כן קל לדעת מה הן יגידו בכל שלב ומה הן יעשו. אבל האמת היא שבסופו של דבר כשהייתי צריך לדבר את הדמויות, נגיד למי שהייתה שותפתי בכתיבת המחזה השני ירדן לב, זאת אומרת די מהר ידענו, קצת כמו בחדר כותבים של סיטקום, מה כל דמות תגיד ומה היא תעשה ואיך הם תגיב. לפעמים אפילו היו מצבים שהייתי כותב כמה שורות ראשונות ואומר לה, אוקיי, בואי נשלים ביחד את ההמשך של הדיאלוג. זאת אומרת, זה היה מין תוצר של דמות שיכולנו להחליף בינינו וככה לסיים את המחזה. אני חושבת שכותב מביא איתו את כל הרקע שלו בעצם. מהרגע שהוא נולד, את המשפחה שלו, את הקומפלקסים שלו, את הרקע הלימודי שלו, את היותו רופא או לא, גם זה. זה הוויכוח התמידי שלי עם עידו נתניהו במשך השנים, שאני טוענת שאדם שבא מרקע רפואי, הרפואה מקרבת אותו יותר לכתיבה, מכיוון שהוא חווה חוויות מאוד דרמטיות, פולשניות, הוא מתחבר לבני אדם יותר, ועידו טוען אחרת, הוא תכף תקוף אותי כמובן, אז אני מביאה גם את ההשכלה הרפואית שלי לתוך הכתיבה. בהחלט אני מביאה את השקפות שלי. הספר או המחזה הוא בעצם, לדעתי, הוא מראה של הכותב שלו.
אלא אם אני טועה לדעתך? השאלה הייתה, תן לי לזכר, אני כבר לא צעיר. האם ההשקפות הפוליטיות או ההשקפות בכלל או... אני חושב שכן, היופי שבכתיבה, בייחוד במחזאות, אתה אומר דברים ואתה לא יכול להימנע גם כן מפוליטיקה, אין דבר כזה, זה לא קיים, כי פוליטיקה היא חלק מהחיים, ככה זה. אבל להתחיל לנסות לחנך בכתיבה או להביע מושגים שיש לך ולתת לסכנים, משפטים דקלרטיביים כדי שהם יביעו את הרעיון הזה מול הקהל, זה בעיניי זה פרימיטיבי, זאת אומרת זה נעשה המון, וזה טנדנציה של הכתיבה במערב בעשרות שנים האחרונות, אבל קודם כל זה לא אפקטיבי, זה יוצר מיד התנגדות אצל מי שלא מאמין למה שאתה מדקלם או מציר. היופי הוא שאתן לקהל באופן לא בצורה מפורשת, אלא בצורה שהיא implied, שהיא משתמעת, להבין את הדברים. תן להם לעבוד קצת. אל תטיף להם. אל תטיף להם את מה שאתה חושב, את הרעיונות שלך. עכשיו, ודאי שאנחנו כותבים כל דבר, אנחנו כותבים על פי הרעיונות שלנו, אין פה שום ספק. וכשאנחנו לוקחים דמות שאנחנו מתאהבים, אנחנו מנסים אולי להפות אותה כמה שאנחנו יכולים יותר, אבל עדיין נשארת מתוך הדברים ש... עולים ובאים, היא נשארת דמות מתאהבת. שייקספיר היה אנטישמי, אין כאן שום שאלה בכלל. זה לא אומר שכיוון שהוא שייקספיר, שמסוגל כבר להבין את הצדדים האחרים של הדמות, ולהראות צדדים אנושיים בשיילוק. אבל כמו כל מי שחי באותה תקופה, בכל עת, כל סופר מאותה תקופה, הוא היה אנטישמי, כמו כולם. אבל זה לא אומר שאין לו את היכולת הזאת. אז ההשקפות שלנו, כן, הן באות לידי ביטוי, אבל השאלה היא איזה צורה של ביטוי. באשר לנושא של הרפואה, אני לא מתכחש לעובדה שכל מה שעברתי בחיים שלי השפיעו עליי, כולל העובדה שלמדתי בבית ספר לרפואה, כולל ההתעסקות שלי, המחשבה הסמי-מדעית שאתה מסגל לעצמך בבית ספר לרפואה, והייתי אומר בעיקר המחשבה המאוד ביקורתית שאתה מסגל לעצמך במהלך השנים של הרפואה שאתה לומד, אתה מבין בשנה השישית, שמה שלימדו אותך בשנה השלישית, זה כבר התהפך. מה שהיה אורים ותומים בשנה השלישית, לגבי הטיפול באיזו מחלה מסוימת, או לגבי מה טוב לאכול, כעבור מעט מאוד זמן זה התהפך, אתה מפתח סוג של סקפטיות, שהיא גם טובה מאוד להבנה בכלל אנושית, וגם טובה לכתיבה. אז הצלחתי סוף סוף להביא אותך ל... רק רגע, הצלחתי סוף סוף אחרי 4 או 5 שנים להביא אותך לאיזה מכנה משותף ביני ובינך בעניין של הכתיבה והרפואה. לא. אמרת שזה מחדד את הביקורתיות, משהו מצאתי בזה, לא? אמרתי זה משפיע עליי, לא התכחש לזה אף פעם. אנחנו נוכל לראות את ההקלטות של שנה שנייה, ותראה איך יצאת נגדי בזה שכתבתי שבכלל הרפואה משפיעה. שאמרת דברים לא נכונים, אני לא זוכר. כן, כמובן. יואב. כן. יש לי. דבר ראשון, אני לא מזמן הלכתי עם אשתי לחדר מיון, וחשבתי איך יש לכם כל הזמן ברפואה אינסטנט דרמה. כל מיטה במיון הזה, שם זה היה סיפור, שאם היה לי זמן הייתי בשמחה כותב אותו, ואני חושב שבאמת זו גם הסיבה שצ'כוב וסופרים אחרים כל כך ידועים, דווקא בגלל ההתבוננות הזו במצב האנושי. בהחלט, ברפואה הדרמה היא, רפואה היא דרמה בעצם, אתה יודע? ואם נחשוב על זה בעצם, עולם הרפואה הוא תיאטרון, כי תחשבו לרגע, אתם נכנסים לחדר מיון או למחלקה בבית חולים, מה אתם רואים? אתם רואים רופא, לבוש חלוק לבן עם סטטוסקופ או מנתח עם כובע כזה ירוק או אדום ומסכה. קודם כל, זו תלבושת, לא? כן, אפשר לראות בזה תלבושת. החולה שוכב או זרוק במסדרון או שוכב במחלקה או בחדר ניתוח, מופשט מבגדיו, אולי מופשט מכל עצמו.
מהפרסונה שלו. שוכב לו במחלקה פיג'אמה. חלקה כתוב עליה בית חולים, נגיד מאיר, והפיג'אמה, המכנסיים אולי מבית חולים אחר. אולי היום יש פיג'אמות יותר משוכללות. בכל אופן, הוא גם לבוש אחרת. והרופא ניגש אליו, אתה יודע, יש איזה פטרנליזם מסוים, כשרופא ניגש לבדוק חולה, החולה חרד, והרופא בטוח בעצמו, והוא נוגע, והנגיעה באורו החשוף של החולה, הוא מפשיט אותו קצת כדי לבדוק אותו, זו דרמה, זה תיאטרון, זה תיאטרון החיים, ככה אני רואה את זה. אני חושב שבסופו של דבר, מה שנמצא בבסיס של המנגנון הדרמטי, במיוחד במחזות, זו שאלה של חיים ומוות. זאת אומרת, בתוך הדרמה יש גם סוג של ביקורת חברתית. מה שאתם יכולים לנסות על הבמה או בספרים, אתם לא יכולים לנסות בחיים. אם להגיד למה בעיניי תיאטרון, שהוא למעשה מדבר שנייה בשפת הסרטים, הוא בלונג שוט, לפעמים הרבה יותר מעניין מהקולנוע, שהוא בקלוז-אפ, זה באמת בגלל שאתה רואים שעל הבמה נעשים מעשים על ידי בני אדם אמיתיים, שאתם לא הייתם יכולים לעשות בחיים האמיתיים, ואתם רואים גם את המחיר של הבחירות שהם עושים. אבל זאת אומרת, יש משהו משחרר מאוד ומרסן מאוד בקוד הדרמטי, אבל באמת, בהמשך למה שאמרתי פה קודם, אני רוצה להקריא שני שירים שאולי באמת ככה נוגעים בקוד הדרמטי. הראשון הוא סבתא. ניסיתי להסביר שהלשון חשובה מהידיים. ניסיתי לומר עוגיית מדלן. אך הוא שלשונו נמצאת רק בראשו, וזמנו אינו אבוד, מתקשה לטעום את עוגת השמרים שלך, את זכרה על החוד. הייתי יכול לומר שחומה כאחותי מתוקה ופריחה, בשילוב הנכון של שוקולד ובצק, אבל אז תתאמו את עוגת השמרים שלכם, ולא את זו שלה אשתוקק. מאוד מעניין, כסבתא זה דבר אוניברסלי, ואני כבר שמעתי גם פה וגם אני קוראת שירה של כל כך הרבה משוררים, אז יש את הסבתא העיראקית, שהוא זוכר את הניחוחות שלה מבגדד, ויש את הסבתא המרוקאית, שהוא זוכר את הצבעים ומאיפה היא עלתה ואת הכיפוח המתמשך. והיא הסבתא אשכנזיה, שזה הסבתא של יובי תמר. תראי, פעם שאלתי באמת מוזיקאי שכותב לתיאטרון, מה הוא חושב ששני הדברים הכי חזקים והכי חשובים בכתיבת מחזות? הוא אמר, הנוסטלגיה והאקזוטיקה. זו הסיבה שאנשים באמת באים לתיאטרון, או כדי לחוות נוסטלגיה שבה אנחנו מרגישים שפעם היינו יותר טובים ויותר חכמים, או באמת כדי לראות מקומות שלא היינו בהם קודם. אני רוצה לקרוא לכם שיר שנקרא חילס והצב, שזה אני חושב שזה השיר הכי שימבורסקאי שלי, אבל זה משהו שבאמת מלווה אותי מגיל 16, כששאלתי את עצמי מה באמת יכולה להיות מטרה בחיים, האם אני צריך להיות הכי טוב בכל דבר, להיות במקום הראשון, או לא, וזה משהו, איזה כתב שחרור שכתבתי לעצמי. אכילס והצב. לא הייתי צריך להסתרך מאחור. יכולתי לקום מוקדם יותר בבוקר. יכולתי לצאת ראשון. הוא עדיין במרחק ביתה. בכל רגע נתון עלול ליפול ראשו סלע. אינני חפץ בכך. יש יתרון בלהיות שני. התוצאות הוכרו מראש. אני יכול לעצור, להביט בעלוות העשב, לשמוע את פכפוך המים, לגעת באור. זה כמובן בעקבות הפרדוקס של זנון על התחרות בין אכילס והצב. תודה. אני אתן, רק רגע, אני אתן לסיים, לחתום את השיעור, יחתום עידו נתניהו, רופא, סופר, מחזאי. אבל אתה יודע לדבר, או לא? וגם לכתוב. אוקיי, אז תכין לך סיום יצירתי לשיעור הזה. אני חושבת שהחבר'ה כמהים לשמוע. לשמוע, תלמדו רפואה טוב, תקדישו הרבה לעבודה שלכם, וזה מקצוע חשוב ונהדר. אוקיי, תודה לעידו נתניהו, ליואב איתמר, למשורר רון דהן, ולכם.